אז היום במדע בבית אנחנו נלמד איך להכין צפצפה מנייר. מה שנצטרך להיום זה דף נייר ומספריים. מהנייר נחתוך רצועה, שאותה אנחנו נגזור לשתי חתיכות. את שתי החתיכות האלה אנחנו נצמיד ככה בין האצבעות ונפתח את הקצה. עכשיו מה שנשאר לעשות זה לתת נשיפה חזקה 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 ונשמע את הצפצפה שלנו. אבל לפני זה, בואו נבין מה קורה. חוק ברנולי אומר שכשהאוויר זז מהר, הלחץ יורד ויש ואקום. כשאנחנו נושפים בין שני הניירות, האוויר רוצה לפתוח את הניירות. אבל בגלל חוק ברנולי, האוויר זז מהר והלחץ יורד, אז הלחץ רוצה לסגור את הניירות חזק. ומה שבעצם קורה זה שהניירות נפתחים ונסגרים, נפתחים ונסגרים, ויוצרים רעש של צפצפה. תראו. ממש ככה. וזה הרעש שאנחנו שומעים. אז תודה שצפיתם בעוד סרטון של מדע בבית. נתראה בסרטון הבא.